לבעיה הזאת, את מאמינה שזה ייפטר? אמר לי אחד החרדים שעל אותו סולם שהם עלו, הם גם ירדו. החרדים אמרו את זה? פשוט. כן? מישהו מ... כן. אבל הבעיה עם שר הביטחון, עם ליברמן, שם השאלה עכשיו. אני חושבת שבסופו של דבר, קואליציה ימין טובה מזו לא תהיה לא לחרדים, גם לא לשר ליברמן. שהוא שר הביטחון כפי שידוע לכולם, והוא קיבל תפקיד שהוא בהחלט משמעותי, והוא... אבל מהחרדים למדנו שהם יודעים לחיות גם עם קואליציות אחרות. את יודעת, זה מאוד גמיש העניין הזה. אני חושבת שאחרי הטראומה שיש להם מהקואליציה עם לפיד, הם בהחלט יודעים להעריך את מה שיש להם היום. ואני אומרת, צריך למצוא את הפשרה. אני סגן אלוף במילואים, אני הייתי רוצה שיותר אנשים ישרתו בצהל. לא חושבת שאנחנו צריכים לתת להם איזשהו עידוד להשתמטות בזמן שאחרים נושאים בנטל, אבל יש גם אנשים שמשתמטים מכל מיני סיבות. צריך לקחת בחשבון שאנחנו לא רוצים למצוא את עצמנו בסיטואציה שהם יושבים גם על התקציב של כל מיני תשלומי משפחה וטש, כי הם מגיעים כבר עם מספר ילדים כשהם צעירים מאוד והם חיילים. לא שהם מדירים את רגלי החיילות מתפקידים כאלה ואחרים בגלל חרדים. שביל הזהב. ומי שצריך להשתחרר וזוכה לפטור מצהל, חייב להגיע לשערי הבקום ולקבל את הפטור. וגם על זה יש ויכוח. אז אני חושבת שהגיע הזמן שהם... הוא צריך איך להתעסק עם פוליטיקה, ראש הממשלה? נזכיר לי זה מכדורגל, אתה מגיע ממשחק גדול באירופה, פתאום לשחק בארץ. אולי כדאי להגיד, ראש הממשלה חוזר משליחות מאוד מאוד משמעותית בארצות הברית. אנחנו רואים את היכולות הבינלאומיות שלו, את ההשפעה שלו, את ההתנהלות שלו שהיא חובקת עולם, את הנאום שלו באיפאק, את היכולת שלו להשפיע, את מה שקורה היום עם איראן, מה שקורה היום עם איראן גם, שאנחנו מאוד מקווים שטראמפ יפתח לא רק צפון קוריאה, שהוא יפתח את הסכם הגרעין. אתם באמת חושבת? יפתח את הסכם הגרעין עם איראן. ואם הוא ידבר עם האיראנים? לא, שהוא יפתח את הסכם הגרעין עם איראן, יש את נקודת הזמן שמגיעים למאי, ואני חושבת שראש הממשלה, כשהוא חזר וקיבלו את פניו בקבלת פנים חמה מאוד בשדה התעופה, נכנס לעבודה, ובמוצאי שבת הוא יושב עם שאר...